הדבר הזה הוא משמעותי מאוד. עכשיו, כל אחד יכול להראות לכם, כן, את כיתת בית ספר שהיה במאה ה-19, שזה נראה אותו הדבר, פחות ריטלין, כן? אבל זה לא רק זה, זה, קחו את זה למאה ה-14, כן? זה אוניברסיטה מהמאה ה-14, אותו דבר, כן? הנה התודעים בהתחלה, כן? זה הסטודנטים שמדברים, וזה הסטודנט שנרדם בסוף משמרת, כן? היה באינקוויזיציה, חזר, נרדם. אותו דבר, כן? הקונספט הזה הוא קונספט שהוא כאילו, זה כזה, זה כאילו, תמיד היה פה, כן? אותו דבר, מלמדים אותו הדבר. יש ויכוח גדול מאוד בין התפיסה הימנית ובין התפיסה השמאלנית במהות שלה, שהוא מגיע להבדל בין חירות ובין שוויון. בן גוריון היה בן אדם של שוויון. אם לי יש פרה, גם לך יש פרה. ואם לך יש שתי פרות ולי יש פרה, גנבת פרה. זה היה, קחת את התפיסה של בן גוריון באקסטרים. ז'בוטינסקי לא הלך על זה, יש חירות. הבעיה שאם אתה נותן לאנשים מקסימום חירות, שוויון לא יהיה. כי יש אנשים שעושים עם החירות ועם הזמן ועם היכולות שלהם הרבה יותר מאנשים אחרים. כל אחד רוצה לייצר חברה שיש בה חירות, אבל שוויון הזדמנויות. שגם שוויון הזדמנויות זה דבר בעייתי, כי אתה יכול לגחת קבוצות מיעוט ולהגיד להם, אוקיי, אתם מתקבלים לטכניון, אבל אחרי חודש הם יעופו משם, כי אין להם את היכולות. אז מה אם שמרת מקום לקהילת מיעוט בטכניון? היא לא מתאימה לשם. עד כמה אתה לוקח את שוויון ההזדמנויות הזה? לפי דעתי, משהו ב-2012 השתנה בצורה מהותית. הצלחנו איכשהו לייצר שוויון עם חירות בלי שאנחנו משלמים את המחיר הקשה. והדבר הזה נקרא מוק. אני לא יודע אם כמה אנשים שמעו אותו, אבל אני חושב שיש לו בשורה אמיתית. חלק ממה שאני מספר לכם עכשיו, סליחה, מהנקודה הזאת, כל מה שאני מספר לכם זה חינם, כן? לא באתי למכור לכם, אין לי, לא מוכר כלום. אני רק מוכר רעיון, הרעיון הוא חינם. הרעיון היה כזה דבר, אתה לוקח את הקורסים הטובים ביותר בעולם, האוניברסיטאות הטובות ביותר בעולם, ומנסה להנגיש אותם לכמה שיותר אנשים ובחינם. ראשי התיבות זה Massive Open Online Course, בעברית פשוטה, תחשבו על קורס שניתן בו זמנית ל-20 אלף איש, בכל נושא שאתם רוצים ובחינם. עכשיו זה הדחיק, הרי נניח שאתה נורא מוכשר, ואתה התקבלת לבית ספר לניהול עסקים וורטון, הלימודים שם עולים 100,000 דולר לשנה לפני שקנית כוס קפה. גם אם אתה מוכשר והתקבלת, לא בטוח שאתה יכול להעביר את עצמך לשם, ובטח לא את המשפחה לשם. אבל מה היה קורה אם הייתי נותן לך את התואר, או לא את התואר, את הידע על מגש של כסף? הרבה אנשים אומרים בשלב הזה, כן, אבל אין לי את הצטלה, כן, אני צריך את הצטלה. זה נכון ולא נכון. יש מקומות שהצטלה, שהתעודה היא באמת חשובה, אבל יש מקומות שלא. יש מקומות, אמר סקוט יאנג, אמר, תארים מאוניברסיטאות יוקרה, זה כמו מסעדת שלושה כוכבים במשלן. זה כיף לאכול שם, אבל אתה לא הולך לשם כל פעם שאתה רעב. לפעמים אני צריך ללמוד משהו כי אני רוצה לשפר את היכולות שלי, את עצמי, את משהו אצלי, מבלי שאני אוכל לחזור לאוניברסיטה, כי אין לי את היכולות האלה. והדבר הזה בעצם זה מה שהוא עשה. אבל המוק הזה בעצם פתח משהו שמה שקוראים בארצות הברית, דמוקרטיזציה של האקדמיה. או כמו שה בעל הבית של טד אומר, דיווידנד השלום ממלחמת הסמארטפונים. אני מת על המשפט הזה, אני אגיד את זה שוב. דיווידנד השלום ממלחמת הסמארטפונים. מה זה אומר? סמסונג ואייפון ושיומי הולכות ראש בראש מכות, והדבר הזה מוריד את המחיר של כל דבר. אתם רואים פה עכשיו מחשב קומפלט, קומפלט לגמרי, שעולה 35 דולר. רס בריפאי מי שמכיר. והדבר הזה לא היה זמין לפני כמה שנים. עם מעבד שיותר טוב ממה שהליך לפני 10 שנים. אתם רואים פה רחפן שעולה $1,000, שיש לו יכולות צילום ועיצוב תמונה, תקשיב טוב למה שאני אומר עכשיו, תקשיב טוב, שלא היו זמינות לאולפני יוניברסל לפני 15 שנים. שוב, לך בתור בן אדם רגיל, כן, שסיימת את זה בספר דמיקולו, שלא רחוק מרחק שנות אור מאולפני יוניברסל, יש לך יכולות ביד שלא היו לאולפני אוניברסל לפני 15 שנה. הרעיון הזה שאם אתה נמצא בגובה 200 מטר, הכל זז, אבל הדבר הזה בעצם מצליח להגיע למצב שהוא כל כך יציב, עוד מעט אני אראה לכם פה, זה ילד צילם, זה ילד בן 16 צילם. זה צילום שלא היה יכול להיות. מה שאתה רואה פה, זה וידאו שהוא כל כך יציב שהוא נראה לך כמו תמונה. הדבר הזה לא היה זמין. ובעצם הדבר הזה גרם, הרבה אנשים, אני חושב שהרבה אנשים מפספסים, אנשים אומרים, מה? $1,000, כולל מע"מ. הרבה אנשים מפספסים, אומרים, סטיב ג'ובס, כן,
מעולם, תקשיבו טוב, זה התובנה, מעולם בהיסטוריה האנושית, המרחק בין האדם העשיר ביותר לאדם הממוצע, לא היה קטן כמו שהוא היום. אני אגיד את זה שוב, כי אתה עשה לי פרצוף, כן? מעולם בהיסטוריה האנושית, המרחק בין האדם העשיר ביותר לאדם הממוצע לא היה קטן כמו שהוא היום. זה נכון שכולנו ראינו את המחלקות ראשונות באיירבאס 380, כן? זה מטורף. אבל הכבישים שגייטס נוסע עליהם, הם הכבישים שכולנו נוסעים עליהם. והכמול שיש לו, זה הכמול של כולנו. יש לו רפואה יותר טובה, והוא יכול להגיע יותר מהר, הכל נכון. אבל אם אתה מסתכל על זה יחסית להיסטוריה, המים שהוא שותה, הם אותו מים שאתה שותה. האוכל שהוא אוכל זה אותו דבר. יש לו גלקסי S20 אולטרה, אין S30, עוד לא יצא. אז לא יכול להיות לו S30. לא יכול. מעולם זה לא היה כל כך קטן כמו שזה היום. אני זוכר שאני הייתי אחד האחרונים שהצטלם לערב חדש. ממש אני זוכר את זה. המצלמות הענקיות שלהם, הן פחות טובות בכל פרמטר וקריטריון מהטלפון הכי דפוק שיש פה למישהו בחדר. זה קטע. זה המסקנה שכל אחד באמת יכול, אתה צריך מחשב ומוטיבציה, ומחשב יש לכולם, ומוטיבציה זה עכשיו העניין שלנו מול הילדים שלנו, וזה הטריק. כי אם תבואו לילדים שלכם עכשיו, תגידו להם, תראה, הייתי בהרצאה, תראה, אתה יכול, חרת ברת. משהו עולה לכם, ומה שיעלה לכם, זה אם אתם לא תחליטו שאתם לומדים משהו בעצמכם לבד, זה לא יקרה.